במגמה למחול בונים בעצם את התשתית של התלמיד להפוך לרקדן מקצועי, ליוצר בתחום המחול, או לצופה שמכיר ומבין את תרבות המחול. התלמידים עוברים פה תהליך מאוד מאוד עוצמתי של התפתחות אישית, של איזון רגשי, של צמיחה, ורוכשים הרגלים של כישורי לימוד, ריכוז, התמדה, יכולת משמעת עצמית מאוד גבוהה. ובזכות כל אלה, כשהם יוצאים אחר כך לחיים ובוחרים כל אחד את הדרך שלו, הם מצליחים בכל תחום שהם פונים אליו. כיף להיות פה. אנחנו לא לומדים רק סגנון אחד, אנחנו לומדים הרבה סגנונות. ומאז שהגעתי לפה באמת כאילו זה פיתח אותי עוד יותר. אני בעצמי למדתי פה בסטודיו המקסים הזה, בתור תלמידה פה בבית ספר. קיבלתי את כל הכלים ואת כל הדרך כדי באמת להגיע להיות מורה פה בעצמי בתוך המגמה. המגמה פתוחה לכל מי שאוהב את התחום, לכל מי שבאמת זורם לו בדם החיידק הזה של אהבה למחול. נפתחתי לסגנונות שונים, והיחס של המורים חבל על הזמן. אנחנו עולות לבמה ואנחנו לא מתביישות פשוט. נותנות את כל מה שאנחנו יכולות.